אתמול הגיע אליי בחור מאוד מאוד נחמד, מלא מוטיבציה ששמו אור, היי אור, אור מנוי לשיעורים שלנו ועוקב, אז אני מוסר לו דש. ואור החליט, כמו רוב האנשי עסקים היום, שבדובאי יש המון המון הזדמנויות והוא רוצה לפתוח עסק בדובאי. מאחר והוא מעדיף לעשות את זה כמו מקצוען, אז אור, לפני שהוא טס לדובאי ביום ראשון, רכש פגישת ייעוץ איתי בנושא של העסק שהוא רוצה לפתוח. זה היה מצחיק, עצוב, או אני לא יודע איך להסתכל על זה, מה שלא יהיה, זה יהיה חיובי. כשאור בא עם הרעיון, אמרתי, אתה יודע מה, עכשיו שאתה פה, בוא נבדוק לך את הנושא. ובתחום שבו הוא רצה לעסוק, פשוט הרמתי טלפון לחברה הכי גדולה בתחום בארץ, ומאחר והבעלים, הוא היה לקוח שלי, שאלתי אותו פשוט ישירות מה הוא חושב לגבי העסק הזה בדובאי. הוא אמר לי, ילד, על מה אתה מדבר? אני, כשאני נמצא בסין ואני קונה את המוצרים האלה, יש מלא קניינים איתי מדובאי, כולם קונים את אותם מוצרים, ומאחר ומדובר במוצר שאנחנו מייבים, ואין עליו שום בלעדיות, ללקוח שלך לא תהיה שום יתרון תחרותי, ולכן חבל על הזמן שלו. השיחה ערכה בדיוק 2:18, כי הקראתי את הזמנים לאור, ואמרתי לאור, תראה כמה כסף וזמן חסכנו לך, על מנת לא לדעת, או לדעת, מה לא לעשות בדובאי. אז הוא אומר לי, אוקיי, אבל מה אני עושה עכשיו? אמרתי לו, אור, עכשיו אתה צריך לטוס לדובאי, לגלות מה באמת נחוץ ודרוש להם. אז הוא אומר, איך אני יכול לגלות את זה? מה, אני עכשיו אסתובב חנות חנות, אני אסתכל מה הם עושים ואני ארוך רשימות? אמרתי לו, במקום לעבור חנות חנות ולהסתכל מה הם עושים, כי לא תסיים לעבור את כל החנויות וכל המשרדים ולגלות ככה מה חסר, בוא תעשה משהו אחר. יעצתי לאור לקנות בארץ מזכרות מישראל, מארץ הקודש, ולקחת אותו איתם לדובאי. את המתנות האלה אנחנו נשתמש כדי לתת אותם לעוברים ושווים, לאנשי עסקים ולכל מיני אנשים שאנחנו פוגשים אי שם בדרך. לאותם אנשים, מה שהוא יעשה, הרכבנו ביחד סקר עם שאלות על מנת לגלות מה באמת חסר להם, לא מה יש להם, כי לראות מה יש להם לא תמיד תמצא מה חסר להם, אבל אם תשאל מה חסר להם, הסיכוי שתמצא הוא הרבה יותר גדול. אז קודם כל שתדעו שב2:18 אפשר לפתור הרבה אם אתה מתייעץ עם מקצוען בתחום, במקום לנסות לבד, ועוד חס וחלילה אור היה הולך ופותח חנות או עסק בתחום הזה ומשקיע על זה את כספו, מרצו וזמנו, והיה מאבד את כולו. לעומת זאת, הדרך הטובה ביותר לגלות מה נחוץ ודרוש הוא לא להסתכל מה קיים, אלא לחפש מה לא קיים, וכדי לדעת מה לא קיים, רצוי מאוד לעשות סקרים. אז אלה היו 3 דקות על איך עושים עסקים בדובאי, או איך חוסכים לבן אדם המון המון זמן וכסף. בפעם הבאה שאתם רוצים לעשות משהו לפני שאתם מתחילים, תתייעצו עם מישהו שמבין, זה יחסוך לכם המון. שיהיה לנו יום שמח, נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.